אדם לא סובל מקיומו של חוסר אישי, אלא נהנה מאוד צורה וביטוי של האחדות. פה יש עכשיו תוספת. שימו לב, קודם כל הוא לא סובל. אבל דבר שני, אתה נהנה מאוד צורה של האחדות. זאת אומרת, אם היית מבין מה זה האחדות, יש פה עכשיו עוד תוספת. אם היית מבין מהי האחדות, ומה טוב באחדות, ואם בכל פעם שהיית נזכר באחדות היה לך טוב, אז כשהיית רואה, אז כל דבר שאתה רואה שמזכיר לך את האחדות גורם לך להרגיש טוב. אז גם כאשר אתה רואה צורה של האחדות שמלובשת ברצון, שבמקרה המציאות מנוגדת אליו, גם אז טוב לך, כי זה עוד צורה של אחדות. עוד פעם, בוא נסביר פעם. יש ככה, אוקיי? יש עובד ככה. יש לנו אוקיי, תודעה. כל האחדות יש לי סוג של... שנייה. אילוחות. קודם כל שיבינו, חכו. יש לך אילוחות וטוב שכה. הלאה. יש לנו תודעה. יש לנו רצון ויש לנו מציאות, ובמקרה המציאות מנוגדת לרצון. בסדר? עכשיו, מה אמרנו שלב ראשון? יש בן אדם שאומר, זה הרצון שלי, אז במילה המציאות מנוגדת אליי. יש מצב שבן אדם אומר, לא, זה אני, זה הרצון, המציאות מנוגדת לרצון, לא קשור אליי. א', עכשיו יש דבר נוסף. דבר נוסף. יש בן אדם שמבין מה זה אחדות, מבין מה טוב באחדות, וכל פעם שמה שמזכיר לו את האחדות, טוב לו. מזכיר את האחדות, טוב לי. מזכיר את האחדות, טוב לי. עכשיו, מה אמרנו? כל הדברים בעולם הם ביטויים של האחדות. עכשיו, אם אתה מבין את זה, מה זה אומר, איך זה אומר, אז כל דבר שמזכיר לך את האחדות, עושה לך טוב. אז ברגע ש... עכשיו, יש בן אדם שכל דבר שקורה בעולם מזכיר לו את האחדות, אז כל דבר עושה לו טוב. אבל עכשיו אנחנו מחברים את זה לנושא של אתה לא מזדהה עם הרצון. כאילו, אתה גם אומר, זה אני, זה הרצון, זאת המציאות, הם רבים ביניהם, לא קשור אליי, אבל בנוסף לזה אתה אומר, כולנו... ביטוי של האחדות. אז עכשיו שאתה רואה את הרצון שהוא נלחם במציאות, לא רק שאתה לא סובל כי אתה אומר, לא רק שאתה לא סובל כי אתה אומר, זה אני וזה הרצון, שהוא רב המציאות, זה לא קשור אליי, אלא בנוסף אתה אומר, תראה איזה יופי, יש פה עוד צורה של אחדות. זה בהכרח מגיע ביחד, התחושה של החוסר, זה שאתה לא יכול לסבול מזה, עובדה, וזה שאתה גם נהנה מזה. אתה עכשיו שואל שאלה, עוד לא התקדמנו לשם, קודם כל, אם הבנת מה אמרנו. אני לא רוצה להתקדם, קודם כל להבין. אמרנו, יש מצב שבו מבחינתך כל דבר הוא צורה של אחדות. שאז זה נותן לך מצד אחד להגיד, זה לא שלי, זה רק צורה של האחדות הרצון. מה זה צורה של אחדות? אחדות פירושו שלמות, אתה אומר, אני עכשיו רואה פה צורה של השלמות. עכשיו זה לא הגיוני, אם זה צורה זה לא שלמות. יש משהו שמזכיר לי את השלמות. יש משהו שמזכיר לי את השלמות, זה נקרא צורה של האחדות, משהו שמזכיר לי את השלמות. מזכיר לי יותר קל. עכשיו מזכיר לי, מזכיר לי את השלמות. עכשיו, אז כשאתה מסתכל על כל מה שקיים, כעל צורות של האחדות, כעל ביטויים של המהות, כעל צורות של השלמות, אז קודם כל זה לא שלי. זה אני, זה הרצון, והרצון הוא צורה של השלמות. אז יש בזה שני יתרונות. א' כל שזה לא שלי, זה צורה של המהות, לא בעיה שלי. ב' כל זה צורה של שלמות. אתה חווה את זה כשלמות, זה צורה של שלמות. ראיתם? חדד. יש? תסביר לי משהו. נו, מי הבין קצת? תזכיר לי משהו, לא יודע, זה קשור. א' כל אתה לא סובל, ב' כל אתה גם רוצה את זה, מה קשה כל כך להבין? אמרתי את זה. בסדר, אבל א' כל, לא, כי אתה רציתי לשאול שאלה. לא יודע מה אומר לך, עכשיו תשאל את השאלה. רגע, בוא נסביר לפני השאלה. קודם כל, א' כל, אתה לא סובל, אתה אומר, הרצון הזה זה בכלל לא קשור אליי, זה צורה של אחדות. זה בכלל לא צורה של מציאות, לא קשור אליי, אני צורה של המציאות והרצון צורה של המציאות. אבל יש הבנה נוספת. כן, אבל זאת אי הזדהות, אתה מדבר על רצון שזה. אי הזדהות. אי הזדהות, ואתה מדבר על עוד היבט נוסף, אתה רוצה את זה גם. הכוונה שאתה נהנה מזה, לא כתבתי שאתה רוצה את זה, אתה רוצה נהנה מזה. כתבתי שאתה נהנה, לא כתבתי שאתה רוצה. איך אתה, מה זה ענה, מה זה ביטוי של ענה? אתה רוצה, אני מבין אותך. מבין. אתה אומר, אם הוא לא מזדהה, איך הוא נהנה? מבין. אז בפועל הוא מזדהה מלמעלה. כי הוא רואה את ה... הוא אומר, אני רוצה את הרצון הזה שיהיה נגד המציאות. הבנת? אבל אני רוצה
את זה שיהיה לי רצון נגד המציאות. זה רצון מעליו, כאילו. אם אתה רוצה, אולי יש לו חוסר. איזה זה שאתה רוצה, זה כבר טוב. יש איזשהו חוסר ברצון הזה למצוא את זה שהוא לא במציאות, הוא רואה את זה כצורה ולא כצורה. עוד פעם. מה קשה לכם להבין? שנייה. מהצד שאתה אלוהים, אז יש כמה פרספקטיבות. א', כל, עזוב, זה לא בעיה שלי שאני חולה. זה בעיה של אלוהים. אני קיים, עכשיו אלוהים עשה שיש רצון שיש נגדו משהו אחר. זה לא בעיה שלי, בעיה של אלוהים. אלוהים עכשיו סובל. הוא עשה שיהיה רצון ועשה שהמציאות היא הפוכה, לא בעיה שלי. בסדר? הבנה, כי אם אתה אומר זה, כי הכל זה תבינו, זה בסופו של דבר סובל סביב גם הגאווה. אז מה שאת אומרת, זה אני רציתי, זה אני רציתי, זה בזכותי. אז אם זה בזכות הרצון שלך, עכשיו תסבול בגלל הרצון שלך. אז גם תגרור לדברים אחרים, אם זה בסדר. אבל אם אתה אומר, אם אתה מנחס את הרצון לעצמך, אז עכשיו אתה גם מנחס אותו לעצמך כשאתה סובל. כן. אם עכשיו אני אומר לך, למה הצלחת? מה זאת אומרת? כי רציתי ועשיתי. הרצון הוא שלך. בסדר, עכשיו נעשה שהוא יהיה נגד רצונך ותסבול כי הוא שלך. אז אם אתה אומר, אז זה לא רצון שלי, זה רצון של אלוהים. אז גם כשיש לך בעיה, לא רצון שלי, רצון של אלוהים. א' כל, ב' כל, אם אתה זוכר במקרה שאתה אלוהים, בסדר, מה זאת אומרת? אני רוצה את זה. הבנת? את זה ואת זה. את זה ואת זה ואת הכל, בו זמנית. נכון, זה רק, רק שאלה לגבי זה. להגיד, להגיד שהכל זה ביטוי של האחדות, זה בעצם להגיד שהכל זה ביטוי של עצמך. כי אם הכל זה ביטוי של האחד, אז הכל זה אחד, אז אתה זה האחד, אז כל מה שקיים זה ביטוי של עצמך. ואז בעצם... וזה לדוגמה דברים שלא מלמדים אותם בשום מקום אחר. מה לעשות? רגע, ועכשיו ההתחדשות היא בעצם מלהסתכל מהמקום הזה של האחד, שצורה אחת שקוראים לרצון, היא בעצם באה, קורה לה משהו יחד עם המציאות. יש שם איזה שם יחסי. זאת אומרת, זאת ההתחדשות כל פעם, כי זה מתוך האחדות. את שואלת איזה חוות התחדשות יש? לא, אני לא שואלת, אני אומרת. את אומרת שיש בזה חוות התחדשות? כן. יש בזה גם חוות התחדשות, ויש פרקים אחרים על נושא של התחדשות. לא ניכנס עכשיו להתחדשות. אני הבנתי את החידוד. כאילו, אני שמחתי... אני הבנתי את מה שאת אומרת, אפשר להגיד גם שאין התחדשות. אפשר להגיד מה שרוצים. כל מה שבאתי להגיד, שכרגע אנחנו לא בנושא של התחדשות. כל דבר קשור לכל דבר, אבל כרגע אנחנו לא בנושא של התחדשות. כן. מה? מישהו רצה שאלה? משהו? ברור. הלאה, נמשיך לקרוא בפרט. בפרט כאשר יש לאדם ענווה סלש גאווה של אמת. תראו, זה אופי. ובפרט כאשר יש לאדם ענווה סלש גאווה של אמת, כאילו אין לי בעיה אם תגיד, אין לי בעיה אם תגיד לי שיש לו ענווה של אמת או גאווה של אמת. בשניהם אתה חושב שאתה אלוהים. שהוא מבין. וחווה את עצמו שהוא המסובב הראשון, דהיינו, שאדם חווה את האני שלו, שהוא המהות של המציאות עצמה, שאז האדם חווה, שהוא הבורא של הקיום העצמי שלו. הבורא של הקיום העצמי שלו, שתבינו. ושל הרצון העצמי שלו. שאז האדם חווה חיסרון, אבל הוא חווה שהוא זה שבוחר בבחירה חופשית מלא את החיסרון שלו. את החיסרון הזה של הקיום העצמי שלו. זאת אומרת, אתה חווה שאתה בוחר אם להיות קיים או לא להיות קיים. אם הייתה לך ענווה באמת, ואם אתה נגד ענווה זה בסדר גמור, שיהיה לך גאווה באמת, אבל שיהיה באמת עד הסוף. מבחינתי או שיהיה לך ענווה עד הסוף, או שיהיה לך גאווה עד הסוף, בחר מה שאתה רוצה, שניהם טובים. אתה בסוף תבין שאתה זה אלוהים, אתה זה הכלום, אתה יכול להגיד שהכלום זה הכי גרוע, אתה יכול להגיד שהכי טוב, לא ממש לא אכפת למה תגיד. בכל מקרה אתה תרגיש שאתה אלוהים, אם אתה אלוהים האמיתי, אז ממילא אתה בורא את הקיום של עצמך. אם אתה הראשון, אז כל מה שקיים זה בגללך. נכון? תראה, אני קיים, וזה אני וזה לא אני. בסדר? עכשיו, נגיד, דוגמה, אני אליעד, קיים, זה אני, זה לא אני. עכשיו, בוא נניח משהו אחר. אני קיים, אני אלוהים, וזה אני וזה לא אני. לא משנה אם תסתכל על זה מפרספקטיבה של בן אדם שאומר אני ולא אני, לבין אלוהים שאומר אני ולא אני, לא משנה. אין לך. יש אני ויש לא אני. אבל מה יש מעל אני ולא אני? אני. כי אם אני הראשון, אז מה שיש מעל כל הווריאציות, זה אני. אבל מה סתובבים כבר, אתה קיים, ואין לי כוח על זה שאתה קיים כאחד, אז מה זאת אומרת, אתה בורא את הקיום? אם אתה הראשון. כן. אז כל מה שקיים אחר, אז קודם כל אתה קיים. עכשיו,
אבל כל מה שקיים אחר כך, שאתה אומר אני ולא אני, אתה בורא את הקיום, הכוונה אתה בורא את הקיום הנפרד. אוקיי, הקיום העצמי, הכוונה הקיום העצמי הנפרד שלך. זה צמצום. תראה, את הקיום שלך אתה לא בורא אותו בעיקרון. למה אתה לא בורא אותו? כי תמיד קיים. הוא כבר קיים. זהו, אז זה בורא את הקיום העצמי. וגם זה לא כל כך נכון, כי אפשר להגיד שאתה בורא את הקיום העצמי של עצמך, וזה עניין אחר. כי בשורש אין דבר כזה מישהו ברא אותי, נגמר מישהו ברא אותי. יש הכל שהוא אחד. כן, אבל שם לא שייך להגיד, כן, אז אני תמיד קיים, אז אני לא בראתי את עצמי. בשורש מישהו בורא אותך, ואתה בורא את עצמך תמיד בשלמות, גם מישהו בורא אותך, גם אתה בורא את עצמך, גם בורים אותך, ואתה רוצה את הבריאות. אלא מה, אחרי שירדנו לפה למטה, שאתה אומר, זה אני, זה לא אני, מי ברא את זה? אתה, כי אתה הראשון. בראת את ההגדרה. אתה בראת את החוויה של הישר. להגיד, מי שמבין את מהות השכל שלו לא יפחד, מה אמרנו? מה זה נקרא להבין את מהות השכל? להבין למה הוא אומר לי זה יש ואין. הכוונה היא שתבין שזה אחד, ושאתה זה שגורם לכך שתגיד זה יש ואין, שהכל כרצונך. להיות אלוהים בראשו, אחת מההבנות שלו, זה להבין שהכל כרצונך. להבין שהכל זה ביטוי רצונך. מה? והראשון, בשורש, יש חוויה של קיום? לא. אין חוויה, אין חוויה מוגדרת. יש חוויה של קיום, אבל גם יש חוויה של אין קיום בו זמנית. זה לא כמו חוויה של הקיום שלי עכשיו? גם אין וגם לא. מה שאת רוצה, גם כן וגם לא. אז